זוהר הקדוש, דף היומי. עומדים היום שיעור השקפה, שיר השירים, עמודים י"ט, התקף א', שיעור מספר 7. למדנו בשיעור הקודם שישנם ד' בחינות זוהר. למדנו שיש ד' שמות, עדנה, צבקות, הוויה ועקה. ואלה ד' שמות, הם באים בשיר השירים. זה ארבע שמות חקוקות מארבע אורות. האורות האלה נקראים זוהר. זוהר זה נקרא הערה. יש ארבע שמות חקוקים. וכל אחד מהזוהרים, כל אחד מהאורות, נכלל בחברו. ויש חשק לכל אחד לקנוס באחר. והם מופיעים בצורה המלאה שלהם, בכתוב שיר השירים אשר לשלמה. ששיר למדנו, שיר והשירים למדנו בשיעור הקודם, שהם שתי ההערות הראשונות. הזוהר הראשון, שהוא עדנה, ראינו שהוא חשוך ולא חשוך. שמה זה הזוהר הזה? זה זוהר של עדנה, שהוא נקרא שיר, והוא קו שמאל, או חוכמה בלי חסדים. כשהחוכמה מהירה בלי חסדים, אז היא לא יכולה להעיר. במצב הזה נבחנת המלכות לחושך, כי היא לא יכולה להעיר בלי חסדים. יש אור גדול והיא לא יכולה להעיר. זה מצב האלף של המלכות. במצב הבית היא כן יכולה להעיר. המלכות נקראת שיר ולא רק או שר מלשון דין, מלשון שררה, אלא שיר היא נקראת, מכיוון שהיא מחוברת ליסוד. כשהיא מחוברת ליסוד היא נקראת שיר. ולכן היא יכולה להתחבר אליו. החוכמה מתגלית רק בה, רק בשם הזה של עדנה, כי ממנה היא משפיעה לתחתונים. לכן צריך את בחינת השיר הזה. השירים זה הזוהר השני שהוא יסוד, שזה אור חוכמה השמי רק ממטה למעלה. מי חזה ולמטה דזיר אנפין. היסוד הוא זוהר, שנוצץ רק ממטה למעלה. זאת אומרת, אם האור חוכמה בא ורוצה להעיר ממעלה למטה, הוא לא יוכל להעיר. וזה נקרא יסוד חי העולמים, שהשירים זה מדרגת יסוד, שנקראת מצד שמות הקודש צבקות. הוא נקרא חי העולמים, וזה נקרא השירים, והוא נקרא גם קול. למה? כי הוא כלל הכל. הוא כולל כל האורות גם בשמיים. ובארץ, שעל ידי זה שהוא דוחה את האור ממטה למעלה, מגיע לה ממעלה למטה ודוחה ממטה למעלה. אז אלה בית הבחינות שלמדנו בשיעור הקודם, שנקראים שיר השירים. בשיעור הזה בא ללמד אותנו את שתי הבחינות הנוספות, הזוהר השלישי והזוהר הרביעי, הערות שבאות מצד הזוהר השלישי שנקרא אשר, וזוהר הרביעי נקרא לשלמה. הזוהר השלישי הוא בחינת זעיר אנפין, והזוהר הרביעי הוא בחינת בינה. ואז יש לנו מדרגה שלמה של בינה, זעיר אנפין, יסוד ומלכות. שמלמטה למעלה זה שיר השירים אשר לשלמה. שיר זה מלכות, השירים זה יסוד, אשר זה זעיר אנפין, ולשלמה זה בינה. אז אותו זוהר שלישי הוא הכלל של ג' האורות המתפשטים הנקראים חסד גבורה ותפארת. חסד גבורה תפארת בזעיר אנפין הם כנגד ג' החיות, אריה שור נשר, שהם החיות שלמעלה מחזה כנגד אברהם, יצחק ויעקב, שהם כנגד חסד גבורה ותפארת, והמקבלת אותם שהיא מלכות. כי הם, היו"ד כ"ו, הם נקראים חסדים מכוסים, וזה נקראים אמונות, שזה האמונה שעליה, זה האבות, אבות האמונה שלנו, שעליהם נשען עם ישראל, וזה צריך להעיר לנו ברצו ושוב. כי הבחינות האלה, הנקודות האמונה האלה, הן יכולות לעלות, לקחת את האור מבינה, ולהעביר את זה למלכות. והן נקראות י' כ' ו' כ'. למה כ' התחתונה?
כי יש שם גם את המלכות שמקבלת מג' הבחינות האלה. המלכות לוקטת ואוחזת אותם, ולכן זה נקרא בשם הוויה. החיות האלה שם הוו, הן נמצאות באמצע, ולכן הן נקראות ברצו ושוב. הן רצו לבינה ושוב למלכות. הם עולים בתשוקה גדולה, בתשוקה שלמה, לקבל ממנה חוכמה וחסדים. הם לא יכולים לבטא את החסדים, אז הם צריכים לתת את זה לזיווג של היסוד והמלכות למטה, לשיר השירים. ולכן האשר הזה, האשר הזה, הוא נותן את הכוח מלמעלה למטה, מהבינה העליונה ליסוד ולמלכות, כדי שיעירו לתחתונים. הוא בבחינת חסדים מכוסים. התשוקה שלו היא לעלות למעלה. הזוהר הרביעי הוא זוהר שנקרא השם אקה. זה היינו בינה. אז היה לנו את השמות צבע, אדנה, צבקות, הוויה ואקה. שיר, השירים אשר לשלמה באותו סדר. מלכות, יסוד, זירנפין ובינה. אז הזוהר הרביעי הוא אקה, השם בינה, וזה זוהר סתום. זה הערה גדולה מאוד, אבל היא לא נתפסת. אפשר לקבל ממנה, אפשר לעלות אליה ולבקש ממנה, אבל אי אפשר לתפוס אותה, היא כמו ראש שאין אפשרות להלביש עליה. לכן אומר שהזוהר הזה אינו נגלה כלל, אלא עומד, אומר בתבונת הלב. נהיד תבונה מתלבשים בזירנפין, זה כמו התבונה העליונה, תבונה של עולמות עליונים מלובשת בזירנפין, באשר, כדי שיוכל לתת את זה לתחתונים. אבל היא לא מתקבלת, היא לא מתקבלת בהבנה מלאה, זה כמו צד העליון שלנו. היכולת שלנו להשיג את אותו עולם העליון, זה רק אם יש לנו תשוקה גדולה מצידנו להתחבר לעליון. התשוקה שלנו להתחבר לעליון היא באה לידי התבטלות מאוד גדולה. על ידי זה שאנחנו מוכנים לוותר על הגאווה שלנו ולא לומר שאנחנו גדולים, אלא יש משהו מעלינו שהוא גדול מאיתנו ואנחנו קטנים, פרטים שרוצים להתקלל בדבר הגדול הזה שמעלינו. זו הרגשה נפלאה לדעת שיש משהו גדול מעליי שאני מוכן להתקלל בו. אני מוכן להיות פרט, אני מוכן לבטא אותו בעולם. כשאדם מרגיש כך, זה נקרא להאמין שיש משהו מעליי, להאמין בבורא, שהבריאה בכלל מאמינה שיש בורא מעליה, זה נותן, זה מפיג את הבדידות לגמרי. אנשים שהם גאוותנים, בהתחלה הם מרגישים עוצמה, אבל אחר כך הם מרגישים בדידות מאוד גדולה. זה מאוד מפיג את הבדידות הזו. לכן, התפקיד של הבחינה הזאת, זה לשבח. לשבח, שבח, להסתכל בכל אלו האורות למעלה כדי לגלות את החוכמה שנקראת הסתכלות. ולהתקלל בתוכם. למה? כדי לעלות ולראות בנועם העליון. זה לא שלי, זה שלו. על זה אמר דוד המלך, שרצה לעלות לעולם העליון הזה ולהתקלל בו, אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש תמיד. שבתי בבית השם כל ימי חיי, בעולם הבא בבינה, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. המקום הזה נקרא נועם. וזה הסוד לשלמה, שכתוב בשיר השירים. מי זה שלמה? למלך שהשלום שלו. כי השלום האמיתי הוא אף פעם לא בנקודה הגשמית. כל השלום שמנסים לעשות רק במצבים עצמם, לא יכולים להגיע לשלום במצבים. אם רוצים להגיע לשלום, צריך לעלות למקום המופשט מעלינו שמחייב אותנו, שנקרא הסגול העליון, ורק על ידי נקודת הסגולה, סגול העליון, אפשר להתחבר שהוא הבינה העליונה. ובזה הוא בער לנו את ארבע השמות, עד נצבקות הוויה והקה, בדלת המילות, שיר השירים אשר לשלמה. המאמר הבא הוא מאמר
ראיתי והנה מנורת זהב. כך כתוב בזכריה. זכריה, מלאך מאוד מאוד, שמכיר אותו קצת צבעוני, אומר זכריה בפרק ד', כתוב, וישב המלאך הדובר בי ויראני כאיש אשר יאור משנתו. המלאך דיבר איתו, והוא מנענע אותו לעורר אותו, והוא מתעורר לעולם רוחני כדי להסתכל. ויראני זה כמו להקיץ אותו מהתפיסה הגשמית. והוא מדבר אליו המלאך, ואומר לו, ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי, והנה מנורת הזהב כולה, וגולה על ראשה. ושבעת נרותיה עליה, שבעה ושבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה. אז רש"י מפרש, כל המפרשים, רש"י, מצדת דוד, מצדת זה, מפרשים, עומדים על המילה הזאת, מה זה וגולה? וגולה על ראשה. אז אומר, שזה מעין ספל גדול ועגול, שעמד מלמעלה מעל המנורה. והשבעת נרות הם כמו, כמו וזיחין כאלה, כמו משפחים כאלה שנותנים את השמן על הפתילה. אפשר לראות גם זיתים למעלה שמוסקים אותם לבד, אבל בזה הוא לא נוגע כרגע במאמר הזה. אלא הנרות האלה, כל נר ונר, יש באים כמו שבעה צינורות קטנים, שהשמן זב מן הגולה העליונה הזאת, מהקד הזה, הספל הזה, דרך אותן מוצקות, שזה כמו הצינורות האלה שדרכם מנטף השמן הזה לנרות. זה מה שהוא ראה. עכשיו הוא היה צריך לפרש את זה, לראות מה זה אומר על עם ישראל, כי הוא התנבא על עם ישראל, מה שיקרה מנבוכדנצר. אז בא הזוהר קצת לפרש את, את מה שהוא ראה. אומר לנו שזכריה נגלה לו סוד המנורות הטהורות. אחת אומר, היא מסתדרת, אבל היא לא מהירה מעצמה. שהיא מלכות. ואחת שכן מהירה מעצמה, שהיא נקראת זעיר אנפין. כמו אספקלריה דנערה, ואספקלריה דלא נערה. אבל איך, אם המלכות לא תאיר, איך היא תאיר לתחתונים? אם היא תתחבר עם העליון, עם זעיר אנפין, אז היא תוכל להאיר לתחתונים. אם היא לא תתחבר, היא לא תוכל להאיר. זאת אומרת, רק לפי ההתחברות שלה, היא תוכל להאיר. אז יש פירוש עליהם על כל מה שאמר פה, ולמדנו את זה קצת בשיעור הקודם, אבל לא סיימנו את המאמר הזה, ואני כן רוצה לתת תמונה יותר שלמה למאמר הזה, אז בשיעור הבא בהשקפה, אנחנו נדבר על כל המאמר הזה, וניתן את הפירוש של המנורות האלה, נראה איך זה נוגע לנשמת ישראל, ומה ראה זכריה בנבואה המסוימת הזאת. אז עד כאן היום, תודה רבה.